בא לה מלמעלה, באתי מלמטה, היא רוקדת עושה מה שבא לה. האירוע בא לה מלמעלה, באתי מלמטה, שימי לב כן אני ילד חרא. איוואסקה הולכים למסעדה אז את משלמת, ואם הגוף שלך רוטט אז אני בעניין. נכון שאני מתנהג כמו מפלצת, וגם אם השופוני עולה היא יורדת. אני מחזיק את המיקרופון כמו בקבוק של ערק, מתאים לי בול היד נראה כמו צמית פנדורה. עולה על הבמה מרגיש אני נולדתי שם, גדלתי על שלום לך סיגל אתה על דורה. אני מרגיש גנב מתגנב לי מאחורה, יש לי כוחות מיוחדים קיבלתי מלמעלה, רוקדת עושה מה שבא לה. איווא בא לה מלמעלה, באתי מלמטה. מה שלומך את לא שואלת מה שלומי שבת, אני ממלא קיסריה כמו שלומי שבן. יש לי 40 קילו בין הרגליים, אחרי זה קוראים לי המשפד, אני משפד לך שניים. אני מתגנב עלייך ואת לא מרגישה, את לא מרגישה. אחלה גישה יש לי, את משלמת ואת האישה, אני לא משלם ושומר על גישה. איך את לא מרגישה? איך את לא מרגישה? טיפשה, מה זה גועל נפש? ממש סתומה. בא לה מלמעלה, באתי מלמטה, היא רוקדת עושה מה שבא לה. איווא בא לה מלמעלה, באתי מלמטה, שימי לב כן אני ילד חרא. איוואסקה בא לה מלמעלה, באתי מלמטה, היא רוקדת עושה מה שבא לה. איווא בא לה מלמעלה, באתי מלמטה, שימי לב כן אני ילד חרא. איוואסקה אתה מחזיק את המיקרופון נראה כמו ויברטור, מזיע בידיים והמיקרופון מחליק לך, אחר כך משפשף אתה לא צריך את הווזלינה. אין לך שום חרוזים דפקת וואחד גלבה, אני מתוקתק תקתק אותך כמו שעון. אני לא מחייך אף פעם לא בדיכאון, את מדמיינת אותי במיטה שלך עם שמן קוקוס על הבטן ואני בכלל במיימי. נו דודו, מה אחי, זה יצא דוחה, מה יש לך? מה עובר עליך? תעשה לי שוב את הביט, תעלה אותו חזרה. אתה חצי של אישה, אני כלב זקיפה, מצב רוח תקיפה. אני אתה חיידק, אני מגפה, אני הוריקן ואתה מניפה של בחורה יפה. אתה מתפשט כמו חשפן, אני מתפשט כמו שריפה, ואני מתלבש עליך כפה. That's Sony aura farming.